שלום וברוכים הבאים לערוץ Advantech BI. במצגת זו נדגים כיצד לבנות ולהציג נתונים בצורה היררכית באמצעות דוח Web Intelligence. לפנינו מסך להגדרת שאילתה מבוסס על עולם מודע ובו השדות הבאים: שנה, רבעון, חודש, מדינה, עיר והכנסה ממכירות. נתוני השאילתה מסוננים כך שיוצגו נתוני השנה הנוכחית. נריץ את השאילתה. בסיום הריצה מופיע מסך לעיצוב הדוח, ובטבלה יוצגו הנתונים על פי השליפה שהגדרנו. נשנה את כותרת הדוח להיררכיה, נמרכז אותה על ידי לחיצה על כפתור אישור למרכז בסרגל הכלים. בניית ההיררכיה מבוססת על פונקציית שבירה, ברייק, של שדות והצגת סיכום בכל רמה בהיררכיה. בדוגמה שלנו, רמות ההיררכיה יוצגו לפי סדר השדות שהגדרנו בדוח: שנה, רבעון, חודש, מדינה ועיר. בשלב הראשון נבצע שבירה, ברייק, לעמודה הראשונה, שנה. נסמן את עמודת שנה ובסרגל הכלים נלחץ על האייקון ברייק. נסכם את ההכנסות לפי שנה. נסמן את עמודת הכנסה ממכירות ובסרגל הכלים נלחץ על האייקון סם. את שורת הסיכום של נתוני הכנסות בשנת 2006 ניתן לראות בעמוד הבא על ידי לחיצה על החץ בחלקו הימני העליון של המסך. כעת נחזור לעמוד הראשון של הדוח ונבצע שבירה נוספת לפי העמודה הבאה, רבעון. נסמן את עמודת רבעון ונלחץ על האייקון ברייק. כעת נסכם פעם נוספת את ההכנסה ממכירות, אך הפעם לפי רבעון. נסמן את עמודת הכנסה ממכירות ונלחץ על האייקון סם. כפי שניתן לראות, הדוח מסוכם ומחולק לרבעונים Q1, Q2 וכדומה. בשלב הבא נחזור על פעולת השבירה וסיכומי הביניים גם עבור יתר העמודות, עמודות חודש ומדינה. לצורך שבירת הנתונים לפי חודשים, נחליף תחילה את שדה חודש בשדה חדש, חודש שנה, כך שיוצג בפורמט אשר כולל גם את השנה, YY. על מנת ליצור שדה אובייקט חדש זה בדוח, נלחץ על האייקון Variable Editor. לאחר הלחיצה, נפתח מסך להגדרת האובייקט. בשדה Name ניתן לאובייקט שם חודש, שנה, ונגדיר אותו כך שיציג שרשור של השדות חודש ושנה. נלחץ על הכפתור V לצורך בדיקת תקינות הנוסחה שהגדרנו בבניית האובייקט, ונלחץ על כפתור Close ולאחריו על כפתור OK. במסך עזר דאטה ניתן לראות שהאובייקט החדש, חודש שנה, יתווסף לרשימת האובייקטים בדוח. כעת נחליף את עמודת חודש באובייקט החדש. נגרור את האובייקט חודש שנה לטבלה במקום עמודת חודש. כעת נוכל לחזור על פעולת השבירה, ברייק, ולבצע סיכום הביניים עבור עמודות חודש שנה ומדינה. בשלב הבא נצבע את שורת סיכומי הביניים בצהוב. נסמן את שורת הסיכום לפי מדינה ונבחר במילוי צבע background color צהוב בסרגל הכלים. נחזור על פעולה זו גם עבור שורות סיכומי הביניים של עמודות חודש, רבעון ושנה.
נשנה את כל כותרות שורות סיכומי הביניים מסם לסך הכול. על מנת למחוק את הכותרות אחרי כל שבירה, נלחץ קליק ימני על הכותרת ונבחר באפשרות מחק שורה, Remove Row. לצורך יצירת כותרת אחידה לדוח, נלחץ על קליק ימני ונבחר באפשרות Format Table. כעת יוצג מסך עזר להגדרת עיצוב הדוח. נבחר באפשרות Show Table Header ומיד תתווסף כותרת אחידה לדוח. בשלב זה נפעיל את אפשרות הצגת הנתונים בצורה היררכית. Show Hide, Fold Unfold Toolbar. לאחר סימון אחת העמודות, יוצג בצידו השמאלי של הדוח סימון המייצג את רמות ההיררכיה הקיימות. סגירת אחת הרמות תציג סיכום ביניים עבור הנתונים של אותה הרמה. פתיחת הרמה תציג את פירוט הנתונים שבה. סגירה ופתיחה של ההיררכיה מתבצעת על ידי לחיצה על החצים בצידו השמאלי של הדוח. כך נוכל להציג את הדוח ברמות פירוט שונות. לדוגמה, ניתן להציג את נתוני הדוח מסוכמים לפי מדינות. כמו כן, ניתן לסכם לפי חודשים, ולסכם לפי רבעונים, ולבסוף נציג סיכום עבור כל שנת 2006. תודה על ההשתתפות ועל הצפייה, מקווים שנהנתם, נשמח לענות לשאלות נוספות בערוץ אדוונטק BI.